זה היום, מסע אדוני, נגילה ונשמחה בו. סלימות בעזרת השם, יהיה לרפואת יצחק ניסים בן מרים. אמן. אמן. אנחנו יודעים שיש שני מרחבים שבו יש מפגש בין אדם לבין קודשי ברוך הוא. אנחנו פוגשים את הקדוש ברוך הוא במפגש עם המציאות של הטבע, ואנחנו מפגשים את הקדוש ברוך הוא גם במפגש של של ההיסטוריה, של הסיפור של החיים. לעם ישראל יש ראש השנה, ראש חודש ניסן, זה החודש הראשון לסיפור ההיסטורי של עם ישראל, ויש ראש השנה שמתחיל מתשרי, שזה החודש שהתחיל היקום של הטבע. במסכת תנית, בפרק הראשון, יש עוסק במפגש עם הקדוש ברוך הוא דרך הגשם. פרק א' של מסכת תנית מלמדת אותנו על כל מיני זמנים שמתחילים להתחיל להזכיר את הגשם, להתחיל לבקש את הגשם, מצבים שבו לא ירד גשם, ואנחנו מגיבים לחוסר הגשם בתפילה ובצום. בפרק האחרון של המסכת מספרת לנו על המון אירועים היסטוריים. אירועים היסטוריים שקרו בתקופות בבית ראשון, בית שני, ימים טובים וגם ימים כואבים. ומה שמרתק בעיניי הוא שיש התקבולת בין הדיבור על המפגש עם הקדוש ברוך הוא דרך הגשם או אי ירידת הגשם של פרק א' לבין המפגש עם הקדוש ברוך הוא דרך האירועים היסטוריים הטובים והרעים של פרק רביעי. למשל, בפרק ראשון יש רצף של תאריכים שאם אתה לא מגיע לתאריכים האלו, אם בתאריכים האלו עוד לא יורד גשם, מתחיל צומות, וכל הזמן הצומות הופכים להיות יותר ויותר חמורים. למשל, בפרק ד' הגיע 17 במרחשוון ולא ירדו גשמים. אחרי זה יש הגיע ראש חודש כסלו ולא ירד גשמים. וכן הלאה וכן הלאה. ומה שכל כך מעניין, בפרק רביעי יש גם כן תהליך של אבלות על אירועי היסטורי טרגיים שהתרחשו, וגם שמה זה מתחיל ב-17. בפרק רביעי לומדים על ב-17 בתמוז היו 5 אירועים רעים, ואנחנו גם לומדים שגם אחרי, וכמו שבפרק א' יש תהליך הדרגתי של החמרה. 17 בתמוז יש צום, כאשר מגיעים משנכנס אב ממתים בשמחה, מתחילת מראש חודש שאחרי 17 בתמוז, יש גם החמרה בבלות, כמו שבראש חודש אחרי 17 של מרחשבון, יש גם החמרה בצומות ביחס לאי ירידת גשמים. ויש כניסה לתשעת הימים, אחרי זה יש שבוע שחל תשע באב ותשע באב, כל הזמן באופן הדרגתי, סלב אחרי סלב, יש יותר ויותר חמור אבלות על אירועים היסטוריים בקיץ, כמו שבחורף כשאין גשם, כל הזמן הכל הופך להיות יותר חמור. ובאמת אני חושב שהפעם הראשונה ששמעתי שיעור על משנה, שיעור המשנה שמנסה לחפש את מה שנמצא מעבר למה שכתוב, זה היה באמת על המשניות האלו. נכנסתי לשיעור שביר מורי רב אבי וולפיש, ובתוך השיעור הוא דייק שבפרק א' של תנית בהתחלה כתוב אם הגיע תאריך פלוני ולא ירד גשם,
ושוב פעם, הגיע ראש חודש כסלו ולא ירדו גשם, אבל בשלב מסוים כתוב, עברו אלו ולא נענו. בהתחלה כתוב, לא ירד גשם. בהמשך כתוב, ולא נענו. והוא מראה שיש הבדל, הצומות הראשונות שלא ירד גשם, זה צומות פשוטות, פשוט לא אוכלים ולא שותים. אבל ממתי שמתחיל בפרק להגיד, ולא נענו, הצומות מקבלים אופי של כאב ואבלות, של ממש כמו תשעה באב, שאם בפרק א' משנה ז', עברו אלו ולא נענו ממעטים במשא ומתן, בבניין ובנטייה, בירושים ובנישואין, ובשאלת שלום בין אדם לחברו, כבני אדם הנזופים למקום. מה שטוען רב וולפיש, שמה שהתחיל כבעיה גשמית, שאין גשם וצריכים לעשות איזה תמריץ להתחזק בתפילות לגשם, הופך להיות בעיה רוחנית. שהבעיה הרוחנית שאצל, שאיך זה שאנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, צמים ומתפעלים, והוא לא עונה לנו. ולכן ממש יש את תקבולת של משנכנס אב, ממתים משמחה, מי שעובר עצומות בחורף ולא נענו, גם כן יש את המיעוט של השמחה. אז המסכתות האלו מלמדות אותנו שיש את ה... שגם על הכאב של ריחוק בין הקדוש ברוך הוא, גם ריחוק דרך עולם הטבע וגם ריחוק דרך ההיסטוריה. ואולי טוב בסוף שיש גם את ט"ו באב ויום הכיפורים, שתהליכים שמבטאים את החיבור המחודש לקודש ברוך הוא, שט"ו באב זה תאריך שיש משמעות היסטורית, היום הגדול של קורבן עצים, וליום הכיפורים הוא חדש, חלק של חודש תשרי, של תחילת שנה חדשה, תחילה של השנת הקוסמולוגית החדשה. סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.